ילד ערבי? ליד הכותל. דיברת איתו? לא, הוא דחף אותי, אבל לא... ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? כשאני אומרת לכם ירושלים, מה עובר לכם בראש? מה זה ירושלים? בית המקדש. כותל. מה עוד? מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? מה יש שם עכשיו על בית המקדש? אז מה יקרה עם המסגד? יישבר? אם מכם פגש בשנה האחרונה ילד ערבי? איפה פגשת ילד ערבי? ליד הכותל. ודיברת איתו? לא, הוא דחף אותי, אבל לא... ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? פגישות זעם. זעם? ומה קורה כשאתם פוגשים ילד חילוני? למה אתה מרחם עליו? שלום לחרדי, מה הוא מפסיד? הוא לא הולך עוד לא. כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים, כולם חרדים? לא כולם חרדים, ערבים חלק חרדים. יש גם ערבים שהם עבדים. יהיה משיח, הבנתי, כן, מה אתה אומר? שמלחמה, כל ה... תודה רבה. תודה רבה. תמשיכו להצליח ולראות...